חסד רבותיי, זה עוד של שלמות. כנגד ארבע רוחות בעזרת השם יתברך. יש לנו פה 500 לאות ד' בעזרת השם יתברך. דניאל יש חמודות, פעם ראשונה. דניאל פעם שנייה. דניאל השם ישמרו ולחיה הוא זכה. בכבוד, בכבוד, בכבוד. תן לנו את זה. איוה, בכבוד. מי שמור חמודים לגודל שמרו, מסע מקום השם הראשונו.